מה? תגיד לי, אתה ריטארד? מה? חברים, הוא ריטארד. תנו לו רגע, הוא טיפה אוטיסט. מה? הוא קצת... אתה אוטיסט! כן? אתה רוצה לראות את המתחילים בחורה, תודה. רואה, זה התוצרים שלי. זה הבנים שלך? תוצרים זה מטורף. מה קורה בתל אביב? מה זה תוצרים? מה את חייזר? מה את ממליטה גורים? מה זה תוצרים? איזה רכב, יש לך פורסי? כמו של איש הים ונער הפלא, אם אתה מכיר. אנחנו קוקט. או שתהיה ככה לו כל הלייב. כוסים אמא שלך יצין שמזדיין! לא, אז יש 2 על 5, כי צדי לא יודע לשחק, אני אהיה בשער. אני יודע לשחק שוב, אני אשחקן יותר טוב ממך אחי. ויונתן עם איזה 900 פינג. אני לא נותן לפאקינג וויס קראק הזה לעבור, טדי, אתה בגיל ההתבגרות, מה זה היה? וואט דה פאק, אני שמעתי את זה. X ו-A X ו-A לא רע פורסי, לא רע. אימא'לה! הצ'אט שלי אקיר, האם להדיח את שור מהשרת? האם להדיח את שוט, צ'אט? לא, למה שתעשה את זה? F1 להדחה, F2 ל... צ'אט 1 להדחה, 1 להדחה, 2 להשאיר אותו. למה שתעשו רשום אני הייטר, אקיר סיום פה בכיתה ותעיף אותו מהשרת אקיר. זה היה עכשיו. היי ניגה. סליחה, הייתי חייב. לא יודע למה אנשים מפחדים משחורים, נראה לי אנשו אותם בילדות. וואט דה פאק סאקו? מה? תנקה. אוקיי. יפה. איתמר! אתה יכול לעזור לי בקניות בבקשה? סטופ את הפה שלך! I'm gay. I can see how much gay you are. Happy Pride Month, nigga. אבל אני אגיד לכם מה, גם כשאני צופה בסטרימרים, אמיתי, גם כשאני נוגע בסטרימרים, אני... אמרתי נוגע? רגע, היה לי קצר במוח, רגע. קרוב, אני קרוב. הוא לא מצליח, טטו לא מצליח. לא. These are all the Mountain Dews that I can find. השם ישמור, השם ירחם. מה איתכם צאת? מה, ברוכים הבאים ללייב שלי, אני כאן. כמו כל תחילת לייב אנחנו מתחילים בלקיחת כדור. מי זה זאגרון? אני אקיר. מה נשמע? Stand ready for my arrival, worm. אני מת. For the Viltrum Empire. אני אגוט. איך אני לא, למה? יקיר, בטעות פתחתי קישור ואז אני רואה את הצ'אט. הצ'אט שלי הפך לאבטמו. מה?
מי בא ליקיר הביתה? כל זה של יאיר, כן? זה לא שלי. היי, לא, תקוף, לא אותי, מטומטם, לא אותי. חייבת להבין אם רק אני מנקה ככה את החזה עוף ברמה שלא נשאר לי כלום. כאילו זה מה שנשאר לי מהשניצל. איזה... ביץ', what the fuck, מה... אני לא רואה מה לא בסדר במשפט כוסים, זה בעיה, זה משפט מאוד נכון. בוא תכופף, בוא זונה, בוא. סתם מה, זה נס אחי, זה לא קפה שחור. עשיתי כזה עם ה... אתם מכירים את זה שאתם לוקחים את הכפית, את הנס, טיפה מים, קצת סוכר, אתם עושים כזה, ככה, ואז אם אתם עושים את זה מתחת לשולחן, זה נראה כזה... איזה בן 18 אחד במכון. יקיר ביץ'. עוד פעם? יקיר ביץ'. נכון. מה זה? יא בן זונה, אני באמצע זה משהו להסביר. אתה הבאת את אחיין שלך לקרוא לי ביץ'? לא יודע אחי, הוא זרם לי. תגיד עוד פעם, תגיד. יקיר ביץ'. יאה, אתה אישי. What the fuck? What the fuck אחי? القهوة والشاي كان بيا غضوة ب 49 دينار 18 قطعة ربي يبارك تعال جاي الصفرة שמור. אם אתה רעב, משהו תאכל. זה מוקדש לכל הילדים באפריקה. וואי, בא לי ילד נטו כדי להתעלל בו, אתם יודעים? כדי לזרוק אותו על הקיר וכאלו. ואז לראות אותו גדל להיות אוטיסט. ואז הוא יגדול להיות כפורי. לדרוך לו על הראש וכאלו, אתם יודעים? לבעוט לו בראש, כאילו, כמו איזה רנדי אורטון, אתם יודעים, כאילו... טייפ שיט, כאילו... פולין! זה לא בהכרח פולין. זה לא בהכרח פולין, לא, יש דגל שדומה לזה. או פולין. מונקו. סטיין! כתב. מאיפה? אידיאל. וואי, אתה בן זונה, אתה יכול לעשות את זה עם קפיצה? גם מה זה אחר הזה? לא, בלי קפיצה, אני מספיק גבוה. הנה מטה. הנה, חבוד. אני לא יודע. חכה לפזמון. וואו! איזה שוט מטורף. וואט דה פאק? זה היה שוט מטורף. אתה נכה לא אוטיסט. אבל מה בריאות שווה אם אתה עדיין נכה? מה? היית שוכב עם אמא שלך כדי להפסיק להיות נכה? לא! בא לי לבכות, לא. למה אני? כן, תפיל חמוד, תפיל. יש לך אישור, תפיל. יש לך את האישור שלי, תפיל. לא לתחת, מה? מה פספסתי? למה הוא דוחף את הבנג לתחת? מה פספסתי? זה מטורף. Oh! Oh shit!